אנחנו שבט צופי על חיפה. אני מרכז השבט, גיא ימליצקי, נעים מאוד. והשבט שלנו מונה כ100 חניכים, מכיתה ו' עד כיתה י"ב. הפעילות שלנו היא פעילות חינוכית, צופית, שמשלבת את הצופיות המעשית ביחד עם היד, ובדרך כלל אנחנו לומדים את הילדים ערכים כמו אהבת הארץ, חברות, עזרה לזולת וכו'. בצופי ים אתה מכיר את החברים הכי טובים שלך. אני למשל הכרתי את החברה הכי טובה שלי כאן, נוגה, ואני חושבת שכאן אתה לומד בעצם איך להיות בן אדם ואיך להיות חבר, ולאו דווקא בסירה, בעצם אתה לומד איך לעזור אחד לשני כשאתה צריך נגיד למתוח חבל עם חבר שלך או לשמור שהסירה לא תתהפך ברוח חזקה. אני חושבת שזה מביא לערכים מאוד חשובים. יש לנו גם פעולות חוף, של תיאוריות של סירות והכל, שיעורי חבל, ומכירים חברים כמו שמור אומרת.